העיקרון המוביל בחיל האוויר מחייב עליונות אווירית, בכל זמן ובכל מקום. לשם כך יש צורך באנשים מצוינים, טכנולוגיה שנמצאת בחוד החנית, ובשיתוף שמביא תוצאות גדולות מסכום חלקיה. חיל האוויר הוא ארגון בעל רשתות תקשורת מהמתקדמות בעולם. אל מול אתגרי העתיד בעידן הלווייני, מפתח חיל האוויר ומפעיל גם מערכות חלל בטכנולוגיות המתקדמות ביותר, בהן מערכות תקשורת חכמות לשליטה ובקרה, מחשבים מהירים וציוד אלקטרו-אופטי מתוחכם. כדי לקיים מערכת כזו, לחיל האוויר מערך טכני שמהווה מחצית מן הארגון. חיל האוויר משקיע מחשבה ומשאבים רבים בהכשרת הנוער לחינוך טכנולוגי.